שלום, מכירים את זה שיש הצעות אבל הצעות לא מתאימות? יוצאים לעוד לעוד דייטים ועוד פעם נופלים כי נפגשתי עם האדם הלא נכון? איך פותרים את הבעיה הזאת? כאן אלי גאון, בית הספר לזוגיות בהקהלה, והיום אני רוצה להגיד לכם שהתשובה היא שאני צריך לחפש לא את מה שאני מחפש, לא מה שאני רוצה, אלא מי יחפש אותי. ואז אני אגיע לתוצאות הרבה יותר, הרבה יותר מדויקות. מי יחפש אותי? זה אומר שאני צריך לרשום על דף מי אני ומה אני, מה המסלול חיים שעברתי, מה השאיפות חיים שלי, מהרמה מה הדתית שלי, כמה שאני אכתוב יותר, יותר טוב. ומתוך כך השאלה היא, מי יחפש אדם כמוני? כלומר, זה נכון גם אם אני חילוני מתל אביב, אז מי יחפש אדם כמוני, וגם אם אני מתנחל מיצהר, אז מי יחפש אדם כמוני, וגם אם אני חרדי או כל דבר ודבר, Uh, זה יגרום לי לדייק ולא סתם uh, להיפגש עם כל העולם, וזה יגרום לזה שיהיה לי הצעות יותר uh, נכונות ויותר uh, מדויקות. בטיפ הבא אני uh, אגלה לכם uh, איך uh, לצאת לדייט רק עם האנשים המתאימים באמת. אז תהיו איתי גם בטיפ הבא. אלי גרון, בית הספר לזוגיות, בואי קלע.